כולנו מרגישים את זה. סיוון חילאי, את עם האזרחים בסופר, פשוט רואים את המחירים ותופסים את הראש. בוקר טוב, נכון, אז אנחנו הגענו לסופר בתל אביב לבדוק האם הרגלי הקנייה של הישראלים השתנו בעקבות ההתפתחויות האחרונות. גם סנפורס שכל פעם לא מפסיקים למצוא עוד ועוד הפתעות בסקיות הקפואים שלהם. תחילה זה היה בשואית, לאחר מכן גם באפונה, כל מיני הפתעות שאנשים ממש לא רוצים למצוא באוכל שלהם, ובעקבות זה באמת סנפורס לקחה את כל המוצרים של השואית, ולמצוא למעשה לא ניתן היום להשיג בשום סופר שואית של סנפורס, רק של חברות אחרות. באשר לאפונה, אנחנו רואים פה שהשאירו חלק מהשקיות, אבל רק אלה שבתאריכים שלא נמצא בהם בעצם סיכון. אני רוצה שנדב קצת יראה מה קורה כאן היום על המדפים. אנחנו רואים הרבה מאוד קפואים גם של חברות אחרות, ויכול מאוד להיות שאנשים פשוט יעדיפו לקנות בחברות אחרות את הקפואים שלהם ולא לקחת סיכון שלא ימצאו עוד הפתעות בשקיות האוכל שלהם. אז אנחנו עכשיו קצת נסתובב ונראה פה עד כמה זה השפיע באמת על הקונים. אנחנו רואים פה ממש מאחוריך, נדב הצלם שלנו, אנשים שמתלבטים לגבי הקפואים שלהם. בוקר טוב. אני רואה שלקחת של חברה אחרת, אוקיי, פחות מעוניינים להתראיין. אנחנו נסתובב כאן ונשאל את האנשים. אנשים הגיעו מוקדם לעשות קניות הבוקר. שלום, בוקר טוב. אני לא רוצה להצטלם. שלום, בוקר טוב. אולי נוכל לשאול אותך כמה שאלות? מה שמך? ליאורה. ליאורה, אנחנו באמת רואים כל כך הרבה שינויים. סנפורס משכה חלק מהמוצרים שלה. זה יגרום לך לשנות את הקניות שלך, לקנות של חברה אחרת אולי? האמת היא, אף פעם אני לא קונה סנפורס כי הם מאוד יקרנים. מה את אומרת ומה את חושבת על זה באמת, שנמצאו כל מיני חלקיקי חיות? זה אירוע חבלני. אירוע חבלני. ככה נראה לי. את חושבת שזה ישפיע על אנשים באופן כללי לגבי קנייה של ירקות קפואים? אין לי מושג. אז אנחנו נדבר איתך על נושא נוסף. מוצרי החלב גם צפויים לעלות, המחירים של המוצרים המפוקחים יעלו בכ5%. מה את חושבת על זה? אין לנו ברירה, נקנה. תקני בכל זאת. כן. למה? אם רק אני אעשה מחאה, זה לא יעזור לי. ברגע שכל המדינה תלך ותעשה מחאה רצינית, כמו בכל מדינות אחרות שהיה, אז זה יצליח, אבל אחד ועוד אחד עומדים עם שלט, זה לא יעזור שום דבר. לפי דעתי, לצערי הרב, כל המדינה צריכה לצאת במחאה גדולה על כל היוקר הזה. אם תהיה, תצאי לרחובות? כן. אם okay. כולם יצאו, אני אצא. תודה ליאורה, אנחנו נרשה לך להמשיך בקניותייך ונסתובב פה עוד קצת ברחבי הסופר. שלום, בוקר טוב. מה שמך? דליה, אנחנו שואלים אנשים על בעצם הירקות הקפואים שסנפורס עכשיו עשו ריקול, כי נמצאו כל מיני חיות בשקיות שלהם. לא קונה. לא קונה ירקות קפואים. לא קונה קפוא. אז אני אף פעם לא קניתי סנפורס קפוא, אז אני לא יודעת. מהסיבה הזאת שבעצם לא יודעים מה נמצא בתוך השקיות האלה? כן, אני קונה, אני בדרך כלל קונה טרי. הכל טרי, תודה. אז את גם לא תקני, אני מניחה. לא, עכשיו בכלל. עכשיו בטוח לא, כי אני לא אוהבת קפוא, מה אני, זה הכל הרגל, התרגלתי לקנות טרי. ירקות טריים. פעם לא היה קפוא, היום זה משהו אחר. אז דליה, אנחנו נשאל אותך גם על מוצרי החלב שצפויים לעלות, המחירים המפוקחים שהיו עד עכשיו צפויים לעלות בכ5%. מה את חושבת על זה? האם תקני מוצרי חלב גם במחיר גבוה יותר? אין ברירה. מסכנים אלו משפחות, זה קשה להם. אבל עשית תקני בכל זאת? תראי, אני לבד, אני אקנה, מה? אבל מסכנים המשפחות, מה אני אגיד לכם? צריכות לקנות בכמויות. דליה, תודה רבה לך. צריכים להתחשב במשפחות, אני לא מבינה למה. טוב, יהיה טוב, מה אני אגיד לך? גם בתי ספר, הכל על הפנים. הכל מתייקר, המצב לא טוב במדינת ישראל, זה מה שאנחנו שומעים פה מהאנשים בסופר. בוא נסתובב עוד קצת, אנחנו רואים כאן מישהו עם עגלה מלאה. בוקר שלום, בוקר טוב. בוקר אור. מה שמותיכם? צבי. צבי ורחל. צבי ורחל, אנחנו רואים שעוד לא הגעתם למקרר של הקפואים. האם תקנו סנפורס למרות מה שמצאו בשקיות? לא קנינו סנפורס לפניכם. של חברות אחרות? כן. למה? לא, סתם, כי יותר זול לחברות אחרות. יותר זול. פרי הגליל קנינו.
צבי, ספר לי מה אתה חושב על זה שמצאו חלקיקי חיות בתוך השקית. מגעיל, מגעיל. מגעיל ממש, ממש. מגעיל. תראה, זה יכול גם לקרות אצל חברות אחרות. יכול לקרות, אבל צריכים לקרות במים חמים והכל, ובודקת והכל, אבל בכל זאת זה מגעיל. לראות את זה, זה מביא יותר גם. יכול להיות שתשקלו בכלל אולי לא לקנות יותר ירקות קפואים? לא, אנחנו קונים, אנחנו קונים, אבל אנחנו מרתיחים את זה ומים... תסתכלו הרבה יותר טוב עכשיו. בטח, בטח. קודם כל, שותפת עם מים חמים, משרה את זה, מסננת, בודקת, טוב טוב. תראי, עכשיו אנחנו רואים שהכל מתייקר, גם מוצרי החלב שהיו מפוקחים יעלו, הריבית של המשכנתאות תעלה, מה את חושבת על זה? והאם בכל זאת תקנו את המוצרים האלה שמתייקרים? תראי, אם אין ברירה, קונים, אבל אם יש ברירה למוצרים אחרים שיותר זול, אז קונים יותר זול. כן, והמשכנתאות, אנחנו דואגים לילדים שלנו, לנו כבר אין משכנתה, אבל לילדים שלנו. זה מדאיג, צבי, שהכל נהיה יותר יקר. מאוד, מאוד, מאוד. באמת, אני כואב לי על הזוגות צעירים. אני אומר לך את האמת. אני כואב לי על הזוגות צעירים שלא יכולים להגיע לדירה. באמת. איך אתם כמשפחה שאני מניחה, יש ילדים, ברוך השם, הכל בסדר? ברוך השם, ברוך השם. מסתדרים לאט לאט. איך אפשר לעזור באמת בעליית מחירים? מה שיכולים עוזרים, מה שלא יכולים, אז לא, אז הילדים... אבל הנה, עוד מעט אנחנו רואים שאפילו חלב יהיה יקר לקנות, גבינה לבנה יהיה יקר. אז זה מוצרי יסוד, זה החייבים, בלי חלב אי אפשר. אי אפשר, אי אפשר. קונים פחות. אבל דברי חלב. קונים פחות. אז יש ברירה, אין ברירה. אנחנו שאלנו פה מישהי אם תהיה מחאה, אם היא תצא לרחוב להפגין. מה את אומרת? אני לא בנויה להפגינות. תקני ביקר. אני אקנה מה שזה. בואי, נצמצם קצת, אבל אני אקנה. בסדר גמור, תודה. אז שיהיה לכם יום מצוין. טוב, אנחנו נעביר מכאן את המסר. אנשים כנראה לא יצאו לרחובות בגלל מחירי החלב שמתייקרים, אבל כן רוצים להגיד שזה מתחיל להיות יותר מדי יקר, מתחיל להיות חנוק, וגם הירקות הקפואים. אולי עכשיו אנשים פשוט יעדיפו לקנות ירקות טריים ולוותר על השקיות האלה שלא יודעים מה יש בתוכן. אז עם כל המסרים האלה אנחנו נחזיר אליכם את השידור לאולפן, ושיהיה יום מצוין ובריא. תודה רבה לך, סיוון.